נכנסנו לחדר של הצעה, היא ילדה לפני 2.5 שעות ועכשיו היא מתרגשת הפשושי. וואי, תותילה, מזל טוב. לא קוקי, אנחנו רואים אותה, לפני שאנחנו הולכים. לא רוצה עכשיו ללכת. אני הייתי, המטפלת שלי מהתינוקות הראשונים. כן. אני רוצה שזינה תראה שאבא שלה לא תמיד היה קרח. אני רוצה לתעד את זה, שלא יספר לה שפעם היה לו מלא שיער כשהיא נולדה. נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד איך שנולד כמו תינוק מחבר 3 מילים מחמם על אש קטנה ורץ מהר לאוויר הצל מהשכנה מוסיף 2 חרובים קצת פיל, קצת מלח כבשים היום בחר מאוד שקר יפה הנה, למה אתם מחכים עליה? אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום זרקו, זרקו יופי, עכשיו אני איך שנולד כמו תינוק נכון, ב3 שעות כן עוד 6 שנים וכמה ימים אי אפשר. הנה תלכי הנה תראו את הרצות אסור לנו להוציא אותה לא עדיין למי היא דומה? אוי זה מדהים מה? הפעם מדהים הנה אני תסתכלי איזה חיים קטנות איזה מה יש להם? חיים קטנות איזה מדהימה רגע אני חייבת לצלם אותה אני רגע אני רוצה לאכול נסיים משפטיים שהיא רוצה לאכול רגע מה אבל למה השערות שלה טיפה רטובים? כי... בגלל הדם? לא. לא.